דיון יחד איתכם, איזה טכנולוגיה משתמשים במוסדות אחרים בארץ, ומהי הטכנולוגיה העדיפה, וגם כיצד ניתן להשתמש באותה טכנולוגיה. אני לא אתייחס לכל הדברים, אבל זה רק אמנת לעורר את אותו דיון. אז אם אני אדבר, אני אדבר קודם כל על מערכת פנופטו, שזאת המערכת שבה התחלנו להשתמש בטכניון, מערכת להתפעות והקלטה של קורסים. אני אתייחס לאופן השימוש במערכת פנופטו בטכניון, ושוב, יש לנו סך הכל התנסות קצרה, זאת רק תחילת הדרך. ואני אגיד כמה קווים קלים למעבר מצפייה פסיבית לצפייה אקטיבית. בטכניון יש היום כ-160 קורסים. עד היום כל הקורסים צולמו בטכנולוגיה רגילה, שאיש הוידאו שלנו, שלא מזמן פרש לגמלאות, הוא בעצם היה אחראי לכל התהליך. הייתה לנו מערכת צילום שצילמה את המסך, ובעצם קיבלנו מקור מידע אחד, סרט וידאו, שאיתו אחר כך באמצעות הסטודנטים יכלו באמצעות נגז וידאו פלייר לצפות באותם קורסים. כיום יש 160 קורסים בטכניון, וקיימת דרישה הולכת וגוברת לצילומים של קורסים, דרישה שאני חושבת קיימת בכל מוסדות החינוך, ולכן אני חושבת שזה בעיה כללית, מהי הטכנולוגיה העדיפה להשתמש בה לצילום של קורסים. אנחנו בחרנו במערכת פנופטו מספר סיבות שאני אתייחס אליהן בהמשך, אבל אחת הסיבות המרכזיות, וזה לאחר שהחלטנו שהתוכנה מתאימה לנו, שזוהי גרסה דינמית. הטכנולוגיה פותחה על ידי אוניברסיטת קרנגי מלון, והם נתנו גרסה חינוכית חינמית, וכך יכולנו להתנסות בתוכנה. ובכוונתנו בשנה הבאה כבר לרכוש תוכנה הרשאה רשמית ולהשתמש בתוכנה רשמית. אז קודם כל משהו שאמר הנשיא של אקו 360, שגם הם חברה נוספת שמפתחת טכנולוגיות לקליטה של קורסים, שאותו דור שאיתו אנחנו עובדים, זה דור שסביבו קיים הווידאו במשחקים, באימייל, באינטרנט, בסלולר פון, ב-512 תחנות של טלוויזיה, סיבו, ההוט מג'יק למי שמכיר. מסה אדירה של מדיה, מסרים לאורך כל הדרך, הם מוצפים. מרגישים מאוד נוח בסביבה שמצלמים אותם והם מצטלמים. והוא אומר, surely our education system has evolved to keep pace with this new generation of learners. וזה בעצם מה שאנחנו צריכים למסור להתמודד איתו. אז קודם כל הנושא של תיעוד קורסים. תיעוד קורסים זה בוודאי לא דבר חדש. זה התחיל בזה שהסטודנטים ישבו בכיתה ופשוט רשמו הערות לגבי השיעור. השלב הבא הייתה הקלטה של השיעורים באמצעות טייפים. בשלב מתקדם יותר עברנו לצילומים של קורסים, בעצם לצילום של המסך, והיום אנחנו מנסים להתנסות בטכנולוגיה חדשה שיש לה מרכיבים נוספים שמצאנו כמרכיבים חשובים ללמידה פעילה. אוקיי, אז מהי בעצם טכנולוגיית lecture-lecture? זוהי טכנולוגיה המאפשרת לתעד את מהלך השיעור, ובכלל זה את כל המתרחש בשיעורים. זו טכנולוגיה שמאפשרת בו זמני לקלוט מספר סוגי מידע, וידאו, אודיו, מסך המחשב, צילומי הלוח ומצגות. ממשק הצפייה, ואני תכף אראה את זה בהמשך, מציג למשתמש את המידע האודיו-ויזואלי ומאפשר למשתמש שליטה וניווט בהצגת התוכן, יכולת להעיר הערות ולשתף מידע רלוונטי עם עמיתים בקורס, אפשרויות חיפוש של טקסט בשקפים, קישור לקבצים, כתוביות, מגוון אפשרויות עריכה, צפייה במגוון דפדפנים, ואינטגרציה עם מערכות לניהול למידה. מערכת פנופטו יכולה להשתלב במערכת מודל, זה דבר ראשון שכמובן בדקנו. מערכות נוספות שקיימות בשוק, והן המערכות המרכזיות בעצם לצילום קורסים, יש לנו קודם כל את סטרים איתאף, שהיא מערכת תוצרת הארץ, ישראלית, יש לנו את אקורדט של פוליקום, אקו, טגריטי, מדיה סייט של סוניק, מטרמון שהיא אופן סורס, ופנופטו איתה אנחנו החלטנו להשתמש. אלה בעצם התוכנות המובילות, ומתוכן בחרנו לנסות ולהתנסות את פנופטו. קשה לראות, ואני גם לא מצפה שתראו, יש הרבה מאוד מידע וחומר שעוסק בהשוואה בין תוכנות לצילום קורסים, ואנחנו בחרנו בטבלאות מסוימות ובמרכיבים מסוימים,
אותם השווינו בין המערכות השונות, ועל פיהם החלטנו להשתמש בתוכנת קנופטו, ומי שירצה את המקבילים השונים ואת הקריטריונים על פיהם בחרנו את התוכנה, אני לא אתייחס לזה עכשיו, אבל אני אשמח לספק את המידע הזה. אוקיי, אז בעצם איך זה עובד? דבר ראשון, אנחנו לוחדים, או בעצם מתעדים את הקורס על כל מרכיביו, אם זה וידאו, אם זה אודיו, אם זה מסך המחשב, אם זה קבצים או כל מיני מרכיבים נוספים. וכאן מכן אנחנו עושים את המאמרות הנדרשות, את ההפצה הנדרשת. אנחנו מאפשרים לסטודנטים לצפות, והפכתי את המילה, במקור היה כתוב שם watch, ואני הפכתי ל-engage, כי אני חושבת שזה אחד המרכבים המרכזיים שמאפיין את התוכנה הזאת, ובסופו של דבר יש גם ממשק ניהול לניהול אותה תוכנה. אז זהו קודם כל ממשק ההקלטה, הוא ממשק מאוד מאוד פשוט. כל מרצה, היתרון הגדול בתוכנה הזאת, זה שלא נדרשת חומרה ייעודית לכל אחד ממקומות ההקלטה. אני יכולה לשבת בבית מול מחשב, יש לי את הלפטופ שלי עם מצלמה, ואני יכולה לשבת בבית ולהקליט בצורה מאוד מאוד פשוטה שיעורים באופן עצמאי. או לחילופין, מה שאנחנו עושים היום, אנחנו עושים את הצילומים בכיתה, אבל גם הקישור למצלמה ולמסך המחשב מאוד מאוד פשוט. כך שבעצם כל ההפעלה של התוכנה היא פשוטה. במקביל, יש לנו שרת יהודי במרכז המחשבים, שבעצם אחראי על כל הסינכרוניזציה של כל המרכיבים שמוצגים במצגת. למעשה כאן אנחנו מסמנים איזה מקורות אנחנו רוצים להשתמש במסגרת ההקלטה, וכאן בעצם בצורה פשוטה מאוד לוחצים על רקורד, וההקלטה היא די פשוטה, והפעלה גם היא פשוטה. מה כולל בעצם ממשק הצפייה? כפי שאתם יכולים לראות, יש לנו פה לוח, כאן כאן יש לנו את צילום הוידאו, שזה יכול להיות או המרצה שמסביר על המסך, או לחיופים על הלוח. יש לנו כאן את השקפים של המחשב, יש לנו פה בעצם את האפשרות לבחור ולהגיע למחשב, לשקף הנדרש. אנחנו יכולים לעשות את החיפוש גם על פי אינדקס אוטומטי שנוצר את ההקלקה, וגם על ידי הקלקה על השקף הרצוי, ולהגיע למקום המסוים במצגת. כן. רק להבין את החלק של השקף הקודם, זה בזמן שהתלמיד מסתגל, או בזמן שהיא יוצרת את ה... זה כבר ממשק הצפייה. הממשק של ההקלטה זה הממשק הזה. אוקיי? שזה ממשק יחסית די דומה, אבל יש לך מרכיבים נוספים, וזה למעשה ממשק שיכול להיות לכל מרצה בבית. לא נדרש שום דבר, מעבר להורדה מאוד בסיסית של... בממשק של התלמיד הוא יכול לבחור את ה... אני עוברת הלאה, בטח נראה. כן, מה השאלה? זה הממשק של התלמיד. כן, הוא יכול לבחור את כל אחד מהשקפים לפי רצונו, אם זה צפייה בשקט, ויש גם פה אינדקס שגם באמצעותו יכול לבחור את השקף הרצוי. אוקיי, כאן רק אני ראיתי פשוט ממשק צפייה נוסף שמאפשר גם קישור לקבצי PDF, אז יש לנו גם בעצם את הצילום עצמו בכיתה, גם את האינדקסים, גם את השקפים, וגם בעצם מרכיבים נוספים שאנחנו יכולים להוסיף לממשק הצפייה לצורך העבודה בסטודנטים. עכשיו, בנוסף לממשק הצפייה הרגיל, יש לסטודנטים כלים לצפייה אישית, אני רק אראה איפה זה ממוקם פה. הנה, כאן בעצם ממוקמים כל הכלים לצפייה אישית. ומה כוללים הכלים לצפייה אישית? יש לנו אפשרות לכתוביות. היום אנחנו מנסים בטכניון בפרויקט שהוא יחסית מצריך הרבה מאוד זמן והרבה מאוד עבודה להוסיף כתוביות למען כבדי שמיעה לכל הקורסים הבסיסיים בטכניון. בתוכנה החדשה אפשר יהיה לתת לתלמידים תוך כדי מהלך השיעור להוסיף כתוביות ולתמלן בעצם את הדברים שהמורה אומר. יש אפשרויות חיפוש הן בנוטס שהסטודנט יכול לכתוב והן בשקפים עצמם, ויש אפשרות לכתוב הערות במהלך כל הצפייה בשיעור, ואני תכף אתייחס לרעיון מאחורי זה. אוקיי, זה ממשק הניהול, שאני גם לא אתייחס אליו, אבל הוא ממשק מאוד מאוד פשוט. זה ממשק שכל מרצה כשהוא מקליט הקלטה עובד מול הממשק הזה, וגם פה התפעול של הממשק הוא מאוד פשוט. כיום אנחנו עושים את ההקלטות רק במסגרת הטכניון, כך שהניהול של הקורסים הוא רק שלנו, אבל אם מרצה רוצה, הוא יכול לעשות גם הקלטה אישית בבית, וזה אחד מהיתרונות של אותה תוכנה.
אוקיי, אם אנחנו קצת מסתכלים, אז במקביל לדרישה הגוברת והולכת של צילום של קורסים, יש לנו ירידה מאוד משמעותית בנוכחות של הסטודנטים בכיתה. 50% מהסטודנטים שלנו ציינו שהם מעדיפים לצפות בווידאו בבית, במקום לבוא לשיעורים, וזה כמובן למורת רוחם של המרצים. אז קודם כל, מה היתרונות? אז על מנת לצלם, צריך להציג קצת את היתרונות של התרומה של הוידאו, מדוע טוב. אז קודם כל, נגישות וניידות, שזה למידה בקצב, זמן ומקום שמתאימים ללומד, חזרה על תכני שיעור על נושאים מורכבים, התמקדות בהרצאה ורישום נקודות מרכזיות, ולא לשבת בכיתה ולתמלל במשך כל השיעור, התמודדות עם קשיי שפה והגדלים בסגנונות למידה, היכולת לחזור שוב על התכנים, אלו שבאים עם שפה, לא עם השפה העברית, קל להם יותר להתמודד כשיש להם את התכנים מול עיניים שני והם יכולים לצפות בשיעור. צפייה בהרצאות לפני השיעור. היום יש סטודנטים, לא רבים, אבל יש סטודנטים שלפני שהם באים לשיעור, הם צופים בהרצאות שכבר קיימות בווידאו, ואז מגיעים לשיעור בעצם מוכנים יותר. אנחנו מעודדים את זה, אבל עדיין זה תהליך בתחילת הדרך. ומתן הזדמנות שווה לבעלי צרכים מיוחדים, כפי שציינתי, הנושא של כתוביות שיסייע לכל אותם כבדי שמיעה לצפות בתכנים. תרומת נוספת היא משאבי למידה נוספים עבור הסטודנט, זאת אומרת, במקביל להרצאות, צילום קורסים רגילים, יש לנו גם הרצאות, טלי פה, שהיא כבר הלכה, יש לנו היום מדריכים מצולמים למעבדה שהובילה את כל הפרויקט הזה, את הפרויקט הזה הובילה טלי. יש לה היכולת להדגים מושגים ותהליכים מורכבים באמצעות קטעי וידאו קצרים, הרצאות אורח והכנה של מיני הרצאות. אלה משאבי למידה משלימים שיכולים להתווסף לקורס קיים ולהרצאות קיימות. התאמה אישית, הפרסונליזיישן שדיברו עליה קודם בסשן אחר, הממשק להוספת הערות, סימניות וכתוביות בעת תהליך הצפייה, ממשק לעריכה, הפצה ושידור של תוצרי למידה אישיים. גם הסטודנטים יכולים לבנות ולהקליק באמצעות הפנופטו, לא רק המרצים, וכך ליצור תוצרי למידה אישיים. שיתופיות, ממשק המאפשר למרצה ולסטודנטים לעדכן את סביבת הלמידה באמצעות כתיבת סיכומי שיעור ואו רעיונות מרכזיים, מענה לשאלות והוספת כישורים. וצפייה אקטיבית, חיפוש, הוספת הערות, עריכה, שיתוף והחלפת מידע. כל המרכיבים הללו בעצם ניתן ליישם אותם באמצעות השימוש בכלי צפייה שנמצאים בממשק הצפייה. אוקיי, אם אנחנו רק נסתכל על הישן והחדש, אז אם בעבר אנחנו מדברים על סטודנט שבא לכיתה, כתב את כל התמלל את המורה, לאחר מכן ישב בבית, חזר על החומר, בא לשיעור, שאל שאלה, הפרופסור הצליח לענות לשאלה אחת או שתיים, הרי אנחנו מדברים כבר שבעצם בכיתה הסטודנט רק כותב את הנקודות העיקריות, שזה בעצם סיכום נכון של שיעור, הוא מסמן, הוא חוזר בבית על התכנים המצולמים, ומסמן את כל המקומות שבהם הוא היה רוצה לשאול שאלות לגביהם, הפרופסור, משפוסיפי, חוזר לאחר מכן על כל ההרצאה, בודק את כל ההערות שהסטודנטים כתבו ומעיר או משיב להערות המרכזיות, ובסופו של דבר מה שאנחנו מקבלים זה פידבק מיידי במהלך כל תהליך הלמידה, ולא רק פידבק לסטודנט או שניים, שבא גם באיחור של שיעור או שניים. פשוט זה חלום ליישם. עכשיו ניסינו קצת לבדוק את היישום של פנופטו בטכניון. מטרת הסקר שלנו, ערכנו סקר, לא מחקר, מטרת הסקר הייתה לבדוק את הרגלי הצפייה של סטודנטים בטכניון ומידת צביעות רצונה מהרצאות הוידאו שהוקלטו באמצעות מערכת פנופטו שהצגתי לכם. בסקר השתתפו 120 סטודנטים מ5 קורסים מפקולטות הנדסיות ומדעיות. הסקר נערך באמצעות מודול פידבק במערכת מודל. אם אנחנו מסתכלים על אופני השימוש בטכניון, אז דיברנו על הוידאו כתחליף, וזה השימוש העיקרי בטכניון. הוידאו כמשאב משלים, רק סרטי מעבדה יש לנו, והוידאו כאמצעי להבניית ידע, כלומר תוצרים אישיים של סטודנטים, או לחילוף בניית ידע משותף באמצעות הערות, עדיין לא קיים. בסקר שבחן את הרגלי הצפייה של הסטודנטים בשנת 2009, מצאנו ש83% מהסטודנטים, וזה לא בפנופטו, בצפייה רגילה, מייחסים להרצאות הוידאו תרומה משמעותית ללמידה שלהם, הגיוני. 76 השיבו כי הרצאות הוידאו תורמות לשביעות הרצון הכוללת שלהם מהקורס,
ו-50% מהסטודנטים השתמשו בהרצאות הוידאו כתחליף לנוכחות בכיתה, מה שציינתי קודם. אם אנחנו מסתכלים אופן השימוש בוידאו כיום בתוכנת פנופטו, אז יש לנו תחליף לנוכחות בכיתה, חזרה על השיעור, העברה של נושאים שלא הובנו בהרצאה, סיוע למשימות הקורס וחזרה לפני מבחן. זאת שאלה אחת ששאלנו. השאלה השנייה ששאלנו לגבי כלי הצפייה, אילו כלי הצפייה אתם מייחסים להם חשיבות ואתם רואים שימוש בהם? אז מנגנון החיפוש 80% מהסטודנטים, הוספת הערות כ-45%, כלי תקשורת, שזה פורומים, צ'אטים וכולי, כ-60%, ושילוב וידאו המרצה בשקפים כ-75%. בשאלה ששאלנו על שיטת הצפייה המועדפת, האם שילוב וידאו ושקפים או רק וידאו, זאת התוצאה שקיבלנו, 75 מעדיפים את הוידאו של המרצה והשקפים, וידאו בלבד כ-20%, ואין העדפה יותר. ומדוע? נימוקים להעדפה של שיטת הצפייה. כ-18% מכלל הסטודנטים מעדיפים את שיטת הצפייה המשלבת וידאו בלבד, והנימוקים מתייחסים לשליטה בקצב הצפייה. 82% מהנימוקים התייחסו לחוסר היכולת לשלוט על קצב הצפייה. בנגן של מדיה פלייר הם יכולים להריץ את המרצה ולשמוע אותו מהר יותר, מה שהם לא יכולים לעשות באמצעות תוכנת פנופטו, ועל זה היו עיקר הערות. שאר ההערות מתייחסות לעובדה שקל יותר ונוח יותר לעקוב על ידי, בשיעור, שיש לנו גם את השקפים וגם את המצגת, ולראות במדויק על מה המרצה מצביע וכו'. אוקיי, שימוש מושכל, אני אעבור מהר, אם יש, שיש לי עוד דקה, אז תפסיק אותי באמצע, אני פשוט אפסיק, בסדר? אוקיי, אנחנו מדברים או שימוש כתחליף ללמידה, או משאב משלים, כפי שאמרנו, או משאב שבו הסטודנטים שותפים פעילים. צפייה משלבת פעילות אינטראקטיבית, משימות המשלבות צפייה בווידאו עם פעילות לפני, במהלך ולאחר הצפייה. זה הצעות להפיכה של הצפייה מפסיבית לאקטיבית. מענה לשאלות הנשאלות במהלך השיעור המצולם, סרטי הדרכה למעבדות ומענה לשאלות בעקבות הצפייה, ועידוד אינטראקציה בין הסטודנטים לבין עצמם ובינם לבין המרצה באמצעות שימוש בכלי צפייה במהלך הצפייה בשיעור המוקלט. הכנה לקראת הרצאה, הרצאות וידאו כרגע מכילים למשימות בית, תקצירי הרצאות, הפקת תוצרי למידה אישיים וקבוצתיים. רק לומר לכם, מי מכם שמע או ראה את ההרצאה בטד כאן אקדמי?